היי, מה קורה חברים? אני התקשרתי לנוב והוא לא עונה לי. או, סוף סוף הוא ענה לי. היי, נוב, תענה לי כבר. אני שמש. אוקיי, סליחה שצעקתי עליך, אבל אני שמש. אתה לא מאמין לי? כן, אתה לא מאמין לי, אתה עוד תראה ואתה תאמין לי בעוד. הנה, אני שמש, אני רואה הכל. גם אותך. אני רק עליך אש. כי הסבנת אותי. היי, תראה, אבל הקווים הכתומים שלי מאוד יפים, נכון? אני אוכל בינתיים מסים, לא יודע מה איתך. זה טעים. אם לא אמרתי לך, אני כלב רוקד גם. אני לא יודע איך. פשוט אני ממש טוב לרקוד. תראו איזה רקדן טוב אני. כלומר נוב. נראה. יס. יא. וגם אני אחכה אותך אם בא לך, אוקיי? שלום. אני גם מחכה את עצמי רק שתדע לך. אני מחכה גם את עצמי רק שתדע לך. אני מחכה גם את עצמי כשתדע לך. נכון, יש לי עיניים יפות. נכון, יש לך עיניים יפות. ויש לי גם גבות. תראה את הראש שלי עולה. אמא. יש שם טאקו כי אני אוהב טאקו. למרות שאני לא אוהב במציאות טאקו. לא אמרתי שום דבר. אתה לא מבין איזה טעים זה. לאחד הטעימים אתה מפסיד. הטאקו הזה טעים. אוקיי, ביי.